איך ניתן לאבחן חסר בטסטוסטרון בגבר? שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ובריאות טבעית. ראשית, יש לומר שהטסטוסטרון הוא הורמון המין הגברי העיקרי שמיוצר בעיקר על ידי האשכים עקב הפרשת הורמונים גונדוטרופיני בלוטת ההיפופיזה. הנטייה לחוסר טסטוסטרון עולה עם הגיל. החסר בטסטוסטרון גורם להאטת תהליכים מנבוליים, כלומר בנייה מחודשת של השרירים ויתר רקמות בגוף. ואלו הם הסימנים המאפיינים את ההזדקנות המוקדמת. גברים עם רמות טסטוסטרון נמוכה סובלים מירידה בחשק המיני, מירידה בזקפה, כלומר אימפוטנציה, מירידה במסת השרירים ובכוח השרירים, מירידה בצפיפות העצם ונטייה מוגברת לאוסטאופורוזיס וכך גם לנטייה לשברים בעצמות. ירידה במצב הרוח ונטייה מוגברת לדיכאון, עייפות, חוסר אנרגיה כללית, נטייה לשינויים במצב רוח, ירידה בכמות הזרע, ירידה באיכות האורגזמה, שינויים בתפקוד המוח, קשיים בריכוז וירידה בזיכרון, גלי חום בדומה לנשים בגיל המעבר, במנופאוזה שלהם, נטייה מוגברת להשמנה, איבוד שיער בגוף, בעיקר בחזה, אך לא בראש, אוקיי? דווקא להפך. ירידה בגודל האשכים ובמרקם רך יותר של האשכים. חשוב לציין כי הסימנים של חסר בטסטוסטרון אינם אחידים בקרב כל הגברים. ובמטרה להושש את ההבחנה שלכם לפי הסימנים שציינתי, ישנו הצורך לעשות בדיקות דם אנדוקריניות ולבדוק את רמות הטסטוסטרון, הטסטוסטרון החופשי שלכם, הפעיל מה שנקרא, והטוטל טסטוסטרון שברובו קשור לאלבומין שאינו זמין לגופנו. וכמובן, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן, תגובות למטה, ובשמחה אשיב לכם.